שלום לכולם, כאן ליאורה, והפעם בסרטון אני רוצה להראות איך אנחנו שולחים תמונה באיכות גבוהה. פתיח ומתחילים. אז אני בוחרת את איש הקשר אליו אני רוצה לשלוח את התמונה. לוחצת על האתב, בדרך כלל אנחנו בוחרים תמונות מהגלריה, וכאשר אנחנו שולחים את התמונות מהגלריה, התמונות הן באיכות נשלחות באיכות פחות טובה. ולכן במקום לבחור בגלריה, אני בוחרת באפשרות מסמך. אני רואה כאן כל מיני מסמכים, אבל בשביל לראות את התמונות, אני צריכה ללחוץ על הצג מסמכים אחרים. ואז מופיעים לי התמונות של המצלמה, ואם אני אלחץ כאן על החץ, ואני אלחץ על תמונות, אז מופיעות לי כל התיקיות של התמונות. נניח שאני אבחר עכשיו את המצלמה, אני אבחר את התמונה שאני רוצה לשלוח, הוא שואל אותי אם לשלוח את הקובץ, אני אלחץ על שלח, הקובץ נשלח כתמונה, אבל באיכות הרבה יותר טובה, מאשר אם הייתי שולחת אותו מהגלריה. בואו נראה, אני לוחצת על האתב, הולכת לגלריה ובוחרת, את המצלמה ובוחרת את הפאזל ושולחת. שימו לב, כאן אני רואה את התמונה, כאן אני רואה את שם התמונה והקובץ. כאשר אני לוחצת, זה הקובץ הראשון. זה הקובץ השני, רואים שיש הבדל באיכות. אז עד כאן איך אני שולחת קובץ באיכות גבוהה יותר, כמו שאמרתי, ללחוץ על האתב ולבחור באפשרות מסמך. נתראה בסרטון הבא, שלכם ליאורה.